דורי הטלפונים ודורי סרג'ו ופרפטרה, כתב דני רווה. טוב רבותיי, עכשיו אני רוצה להעביר את התוכנית לפסים הרבה יותר רציניים, מפני שכזמרת בוגרת אני עליי לחשוב ביתר רצינות על עתידי, עברי והווי, כן? ולהחליט לאן, מאין, מתי וכמה נשאר לי מכל העניין הזה אחרי מס הכנסה. וכך נולד הרעיון להוציא תקליט של הנבחרים בשיריי. האלבום נקרא הנבחרים של טיקי דיין. ואני רוצה לספר לכם, בצניעות האופיינית לי, שבארהב בלבד נמכרו 5 מיליון תקליטים. הצלחה כבירה לאור העובדה שעל העטיפה אין שום צילום, וכל מה שכתוב שם בצניעות זה The best of דיין. העיבוד המוזיקלי של אלבומי הוא של מרטין מוסקוביץ'. So ladies and gentlemen, the first song is sent by a special request to Muhammad Hamid Mahmoud Hamadiya Farid and Frida Abramson from Richard Burton in Tel Aviv and for Yashua Knaz in Ma'arikhat Ha'arif from Shoshana Sharabi in Lapland. Ladies and gentlemen, Farid Al-Atrashin ברבירים, עם חופשיים. חמצן, אני כל כך צריכה אותך. חמצן, אני משוגעת עליך. בלעדיך הרי חיי אינם חיים. חמצן שלי, אתה מבט עיני. חמצן, בבקבוקים או מיכלים. חמצן, יפה מכל האחרים. גם ירסיסל, שמחה בשמחה בשיר נפלא. אך הוא נחנה, כי לא הייתה לו רשימה. אני נושמת אותך, כריח הפרדים. אני נושמת אותך אל תוך ליבי. אני נושמת אותך אליי בכל כוחי. אני נושמת. אין לי כוח כבר למשוך. חמצן, אל תתבייש, גש הלום. אם אתה רוצה שנתחתן אל נא תחשוש. בקש יפה, אך קודם גמור עם שוש. אני נושמת אותך, גרח הפרדים.
נושמת אותך אל תוכי. אני נושמת אותך אליי ובכל כוחי. שבשירו זה שאני הולכת לשיר לכם עכשיו, אני חושבת, לדעתי, אני לא יודעת אם זה לדעתכם גם, אבל לדעתי, אני ממש חושבת שהמשורר רצה להגיד רק דבר אחד. בן אדם, מישהו קורא לך ללכת. מישהו קורא לך ללכת? תבוא היום, מה קורא לך ללכת? שלמה אבוך, מישהו עונה לך? אורקסטרה? לא לך. תודה רבה. טוב, במשך מסעותיי כזמרת קראו לי הרבה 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 דברים יפים, אבל החרוז בארץ זה הדבר היפה ביותר שקרה לי. תרומתי לא. השמש שקעה בפאתי מערב ויש להרביץ לפרה בזנב. יש לי חבר אבל אין לו פסנתר, יש לי חרוז אבל לא מתחרז, יש לי סריס שסגר את הטריז, יש לי חתן אבל אין לו קטן. יש לי חנות בהיכל התרבות, יש לי חתול מסתובב לו מסתול, יש לי חרטוט שעבר את הקלוץ, יש לי חרטוט שמחר את הקלוץ, יש לי חרטוט שעבר את הנץ, יש לי חרטוט. יש לי גם שפה, קוראים אותה רוז, מה עובדת פקידה בסיירת אגוז. טוב, אז רבותיי, הגעתי לסוף. אם נהנתם, אבל ממש רק בתנאי שנהנתם. ממש נהנתם. לא סטנדר, ממש נהנתם. אז תרשו לי לקוות שעוד תשמעו ממני. היום ודאי מחר עוד תשמעו ממני, עוד תשמעו ממני, עוד תשמעו ממני. עוד ניפגש בתיאטרון ואולי גם בקולנוע, מה שעומד לי בגרון עוד תברחו ממני, אם במוקדם או במבוכה, אם לא היום ודאי מחר עוד תשמעו.